קצין ורמאכט וחבר מפלגה הנאצית NSDAP בשם הלמריש היה ממונה על חקלאות באזור דרוכוביץ'. ככזה הוא העסיק כ-300 בחורות ובחורים מדרוכוביץ' ומסביבה בחקלאות. חקלאות הייתה מאוד חשובה לגרמנים, כי לא היה להם הרבה לאכול והם אהבו לאכול. והלמריך הזה, הוא עם אשתו ביחד, במקרים מסוימים, נתן נערות מזויפים לבחורות צעירות, ולשני מקרים שלח אותם לברלין. וכה הלאה וכה הלאה, היתר, והוא עשה כמעט אותו דבר מה שבלטוד בייץ עשה בבוריסוב. אם כי הם שניים לא היו בשום קשר בדברים כאלה. הלמריך, אחרי מלחמה, הוא לא רצה לראות יותר גרמניה וגרמנים, למרות שהוא בעצמו היה, אמרתי קודם, והוא היגר לארצות הברית. לקראת סוף הכיבוש הנאצים, אני ועוד כמה אנשים, וגם אמי הזל, נחתנו אצל אוקראיני בסביבה. נציונליסט גדול וחבר מפלגה פשיסטית האוקראינית. עד כדי כך. אינטליגנט, משפחתו היו עסקנים נציונליסטים לאומנים אוקראינים. זה הרקע. הוא אסף כמה יהודים שהוא הכיר, בין היתר את הרופא שלו ושל אשתו. הם היו אז אנשים צעירים, החבר'ה האלו, בגילאים 30. ובעצמו חפר מתחת לרצפה בווילה שלו את המקום מסתור, ושם היו, הוא אמר שיבואו כמה שבאים, וזהו. אבל כמובן שיהודים, כל אחד אומר, יש לי גם סבתא ויש לי גם דודה, יש לי חבר, אז משבח היה 13 ו-14, וזה היה קשה, כי הוא ישב שם עם אשתו ושני תינוקות קטנים, צריך להביא אוכל, וזו הייתה בעיה גדולה. אז שילמו לו כמובן, אבל הייתה לו בעיה מאוד גדולה, זה צריך להביא אוכל ל-13 חבר'ה, וכולם ידעו, זה, הם שם יושבים כמו שאנחנו פה, זה לא ניו יורק עירה גדולה, אז כולם יודעים מה שנעשה. אומרים שאלוהים יודע הכל, שכנים יודעים יותר, וזה המקרה. במצב כזה הוא הציל את היהודים כמה חודשים עד שבאו סובייטים בשנת 44. קוריוזים מה שאני ברשותך, שתי מילים, אני לא רוצה לקחת את זמנכם. 4 ימים בערך, אולי אני טועה יום אחד, לפני כניסת הצבא הסובייטי לבוריסוב בשנת 1944 באוגוסט, הצבא הגרמני שהיה כבר צבא ללא מורל גבוה, רעב, חולה, ברחו, וחלק מהם עם הציוד, כולל חברי צבא ולאסוף הרוסי שעבדו יחד עם הגרמנים, נחתו אצל משפחה איפה אנחנו היינו מתחת לאדמה, בגן, וישבו שם תחת עצים, באו לאשתו, אמרו אנחנו רוצים לאכול, בלה בלה בלה, הכל בסדר. וישבו שם יומיים, כעבור יומיים הם, מחילת כבודכם, התחילו להתעסק עם אשתו. הבעלה היה איתנו, עם היהודים מתחת, כי הוא פחד שיקחו אותו לגרמניה לעבוד. כשהוא שמע את זה, אוקראיני, הוא קיבל דם גבוה, לקח מה שלקח ואומר, אני רוצה, הם רוצים את אשתי. לאנוס, זה לא, 13 יהודים אמרו, אדון מהר, רגע, רגע. באותו הזמן אנחנו שומעים פקודה
Alles los, raus, raus, wir fahren weiter. Kulam Marhu, das ist das, was ich wollte.